אז אנחנו בעצם בשיעור האחרון התחלנו לדבר בכימיה על מבנה החומר. עכשיו השיעור היה אתמול, אבל רק איזושהי חזרה קצרה, אז בעצם למדנו על כל מיני מושגים חדשים. למדנו שאטום, ההגדרה שלו מבחינתנו, זה החלקיק הקטן ביותר המרכיב את החומר. זה בעצם החלקיקים שאיתם אנחנו עובדים. ואז דיברנו גם על מולקולה. אמרתי שמולקולה זה בעצם מצב שבו שני אטומים ומעלה מחוברים ביניהם. ברגע שהם מתחברים, כמו שראינו עם הכדורים, זה מה שיוצר לנו מולקולות, ובעצם רוב החומרים בטבע, אנחנו נדבר, הם בצורה של מולקולה. ואז אמרנו שיש לנו בעצם, הסוג הראשון של החומר הוא נקרא יסוד. יסוד זה חומר שהוא בנוי אך ורק מסוג אחד של אטומים. הם יכולים להיות מחוברים, יכולים להיות מפוזרים, אבל אם הייתי יכול להסתכל על החומר ברמה האטומית, הייתי רואה רק סוג אחד של כדורים. סוג אחד של צבע שאנחנו יודעים, אבל אמרנו זה לא באמת. ואז כשנכנסנו לתוך האטום, אמרנו שבעצם האטום הוא מורכב משני חלקים מרכזיים. יש את הגרעין ויש את האלקטרונים שמסביב. האלקטרונים, אמרנו שיש להם מטענים שליליים. בגרעין יש לנו שני סוגים של מטענים, הפרוטונים שאמרנו שהם חיוביים, והניטרונים שהם ניטרליים. זה ככה בעצם המבנה של האטום, גם סרטטנו אותו, גם כתבנו אותו. ואז אמרנו שבעצם בין החלקיקים האלה יש כוחות משיכה ודחייה. אם המטענים הם זהים, אם הם שניהם שליליים, או שניהם חיוביים, הם דוחים אחד את השני, כמו שאתם רואים בסרטוט, שני הכדורים מתרחקים. לעומת זאת, אם המטענים הם מנוגדים, אז הם מושכים אחד את השני, המצב של המינוס והפלוס, ואמרנו שיש בעצם כוחות נוספים ששומרים על המבנה הזה, אבל העיקרון הזה הוא עיקרון חשוב, שהמשיך ללוות אתכם גם בהמשך שיעורי פיזיקה, וגם בכימיה וחשמל. ואז אמרנו בעצם שיש לנו מספר אטומים, זה התעודת זהות של כל יסוד, זה כמה פרוטונים יש, אמרנו שמספר האלקטרונים יכול להשתנות, מספר הניטרונים יכול להשתנות, מספר הפרוטונים לא יכול להשתנות, ולכן זה המספר שהוא פרוטונים. אז זה היו פחות או יותר ההגדרות שעברנו עליהן בשיעור אתמול, שאלות לגבי משהו מההגדרות או משהו מההסברים מהשיעור אתמול שיש לכם? אוקיי. הגענו עד ליון, וכאילו ההגדרה של היון. יפה, ואז בעצם אמרנו שבאטום ניטרלי, הפרוטונים והאלקטרונים שווים, אז הם מאזנים אחד את השני. במצב שזה לא קורה, זה מה שנקרא יון. יון זה פשוט שיש לו מטען חשמלי, הוא יכול להיות חיובי, הוא יכול להיות שלילי, ואמרנו שהחישוב זה לקחת את המספר של הפרוטונים, פחות המספר של האלקטרונים. אם קיבלתי תוצאה חיובית כמו במגנזיום, אז אני רושם שזה פלוס 2. אם קיבלתי תוצאה שלילית כמו בפלור, אז אני רושם מינוס. וזה בעצם שני הסוגים השונים של היונים. אני רוצה להראות לכם איזושהי פעילות נחמדה שיש בה ילקוט הדיגיטלי, ואני מאוד מקווה שיתחיל לעבוד, ואז אני אוכל גם לשלוח לכם משימות לשם, שבו בעצם אפשר לבנות אטומים ויונים. אתם רואים עכשיו את המסך שלי? כן. כן. יפה. אז נניח אני רוצה להתחיל מפחמן, אוקיי? פחמן, אתם רואים האות שלו היא C, והמספר האטומי שלו הוא 6, אוקיי? עכשיו אתם רואים שפה אני יכול בעצם לקבוע כמה פרוטונים וכמה אלקטרונים יש לו. אני כרגע מדבר על אטום. אז מה שאני רוצה, הנה שוב, שאלה ראשונה, כל אחד עכשיו רושם לי בצ'אט, בהודעה הפרטית, כמה פרוטונים וכמה אלקטרונים אני צריך לשים בשביל שלקבל אטום של פחמן. רואי, איך כותבים את הצ'אט הפרטי? כשאתה נכנס לצ'אט, אתה צריך לבחור את השם שלי, ואז אני נותן לך אפשרות. רואי, מה שאלת? היית קטוע על זה? שאלתי כמה פרוטונים וכמה אלקטרונים יש לאטום של פחמן. זה בר אילן. את יכולה בבקשה לקבל את המיקרופון? יש קצת רעשים ברקע.
תודה. כן, חבר'ה, אני מחכה לתשובות. רגע, אם אתם לא בטוחים, עדיף לנחש ולטעות מאשר לא לענות בכלל. מי שלא ענה בכלל, אני פשוט מסמן שהוא לא ענה. בסוף השיעור, אני רואה שהוא לא ענה על הרבה שאלות, אני רושם בחיסור. ובבקשה להיות שותפים לשיעור. שוב, השאלה היא כמה פרוטונים וכמה אלקטרונים יש באטום של פחמן. אם המספר האטומי שלו הוא 6. אוקיי. רואי, זה לא נותן לי לשלוח לך, זה לא נותן לי לבחור אותך. למה זה לא נותן? לא, זה נותן לי את כל הילדים, זה לא מראה לי אותך. דבר מאוד, אז פשוט אבל תכתבי אז הודעה בצ'אט הכללי. עדיין אני רוצה לראות, אני עדיין רוצה לראות השתתפות. ובינתיים אני עובר פה, חסרים לי איתי, נראה שהוא בכלל לא מחובר. דביר, דביר אתה מחובר, אתה צריך לענות, יניב גם לענות. נדב, אסולין, אני גם לא רואה את התשובה שלך. רון, הוא לא מחובר בכלל. וגם שיר אדון תודה. רואי, איזה תשובה? אני לא, אני הלכתי לשתות. אתה צריך להיות בשיעור, נדב. כן, אני רק הלכתי לשתות, לא בלי מים. אז זה בעיה. אתה לא יכול ללג לקום באמצע השיעור ולעזוב. מבחינתי, לא היית בשיעור, אתה לא היית לשאלה הזאת. אז אוקיי, אם אני מסתכל, אז המספר האטומי של פחמן הוא 6. שוב, מספר אטומי זה מספר פרוטונים. אז מספר הפרוטונים שלו צריך להיות 6. אוקיי, אתם רואים 6 כדורים במרכז. עכשיו אמרתי שזה אטום והוא ניטרלי, זה אומר שמספר האלקטרונים שלו גם צריך להיות שווה 6. יניב, לענות על השאלה אחרי שאני מסביר, זה לא נחשב. הייתה, היה לך מספיק זמן לנו. ולכן גם מספר האלקטרונים שלו צריך להיות 6, אוקיי? ואם אני עושה את הבדיקה, אני רואה שצדקתי. עכשיו שוב, יש לו גם 6 ניוטרונים, אבל אמרתי, אנחנו כרגע לא נכנסים לנושא, אוקיי? אז שוב, מספר אטומי זה מספר הפרוטונים, ובאטום ניטרלי, המספר של האלקטרונים גם צריך להיות שווה. בואו נעשה עוד אחד. בואו ניקח לצורך העניין את חמצן, אוקיי? אז שוב, חמצן, המספר האטומי שלו הוא 8. אז שוב, השאלה היא כמה פרוטונים יש לו וכמה אלקטרונים. שוב, עכשיו נכתוב את התשובות בצ'אט. נדב, ביקשתי לשלוח את זה בהודעה פרטית, לא בהודעה לכולם. חבר'ה, תשתדלו בבקשה לשלוח את ההודעה, את התשובה בהודעה אחת. אתם שולחים לזה כמה תשובות, ואז זה קצת מסובך לעקוב אחרי זה. אוקיי. אז שוב, אם אנחנו מסתכלים על החמצן, המספר האטומי שלו הוא 8, אז שוב, לפי ההגדרה, יש לו 8 פרוטונים. זה מה שהופך חמצן לחמצן, יש לו 8 פרוטונים. זה קבוע, אין פה בכלל מה לחשוב. מספר אטומי 8, מספר פרוטונים 8. אם יש לנו אלקטרונים, אז שוב, אם המטען הוא ניטרלי, אז המספר צריך להיות שווה. כלומר, גם הוא צריך שיהיו לו
שמונה אלקטרונים שבעצם יאזנו את המטען של הפרוטון. ושוב, אז ככה בעצם נראה האטום של החמצן. יש לו שמונה פרוטונים, מסביב שמונה אלקטרונים, ובגרעין יש גם עוד שמונה שהם ניוטרונים. אוקיי? שוב, באטום ניטרלי, המספר של האלקטרונים והפרוטונים שווה. עכשיו בואו נראה מה קורה ביונים. אוקיי? אז נתחיל לצורך העניין עכשיו נלך על חנקן. אוקיי? שימו לב, חנקן, אמרתי, אם אני אומר שזה אטום, מבחינתך הוא ניטרלי. אם זה לא, אם הוא לא היה ניטרלי, הייתי קורא לו יון. אז חנקן, שימו לב, לחנקן יש מספר אטומי 7. אבל המטען שלו הוא מינוס 3. אוקיי? אז תחזרו עכשיו בחזרה לנוסחה שכתובה לכם במחברת, אוקיי? ולפי שני המספרים האלה, תחליטו כמה פרוטונים צריכים להיות וכמה אלקטרונים צריכים להיות. שוב, לכתוב את התשובה בצ'אט. עכשיו אתם צריכים לתת לי שני מספרים, כמה פרוטונים וכמה אלקטרונים. פשוט, תרשמו את זה במשפט אחד. אוקיי, אז שוב, אני מסתכל, דבר ראשון שיהיה לי הכי קל זה לעשות את המספר האטומי. המספר האטומי הוא 7, אז זה אומר שמספר הפרוטונים הוא 7. שוב, זה אני פשוט כותב. עכשיו, אומרים לי שהמטען החשמלי שלו הוא מינוס 3. אז קודם כל, אם המטען החשמלי שלו הוא שלילי, זה אומר שיש לו עודף אלקטרונים. עכשיו, כמה בעצם עודף? צריך שיהיה לו עוד 3 אלקטרונים מעבר למה שאמורים להיות לו. כלומר, אם עכשיו הייתי אומר, בתור התחלה, האטום הזה הוא ניטרלי, נניח, אז יש לו 7 אלקטרונים, אבל אומרים לי שעכשיו יש לו מטען שלילי של 3, אז זה אומר שאני עכשיו צריך להוסיף עוד 3 אלקטרונים. כלומר, מספר אלקטרונים צריך להיות שווה ל-10. אז אטום, איון נטרן, שהמטען שלו הוא מינוס 3, בעצם יש לו 7 פרוטונים ו-10 אלקטרונים. עכשיו שוב, אם הייתי הולך לפי הנוסחה, כן? יש לנו פה את ה... נוסחה שלנו, אני חוזר למצגת, שמספר הפרוטונים פחות מספר אלקטרונים שווה מטען איון. אז אם אני עכשיו אומר, רגע, מספר הפרוטונים, זה אמרנו צריך להיות שווה ל-7, זה לפי המספר האטומי. ומטען איון הוא מינוס 3. אז אני אומר לעצמי, אוקיי, 7 פחות מה ייתן לי מינוס 3, כן? אני אגדיר את זה בתור X, אז זה פשוט משוואה מתמטית. אם אני עושה את המשוואה המתמטית הזאת, כן, ואני אומר שזה שווה למינוס 3, אז אני יכול מפה לחשב את x ולמצוא ש-x שווה ל-10. אז זה אומר שיש לו מספר אלקטרונים שלו שווה בדיוק ל-10. אוקיי? בואו נעשה עוד דוגמה אחת. נלך לנטרן. אוקיי? נטרן, אומרים לנו שהמספר האטומי שלו הוא 11, והמטען החשמלי שלו הוא פלוס 1. אז שוב, בהודעה בצ'אט, מה המספר הפרוטונים שלו ומה מספר האלקטרונים. חבר'ה, לא לרשום לי שני מספרים, לרשום לי שני מספרים ושמות.
אתם רושמים לי, נניח, סתם, 7 פרוטונים ו-17 אלקטרונים. זו לא התשובה, אבל תפרטו את התשובה שלכם, לא לזרוק מספרים. במשפט אחד, בשורה אחת. רואי, יש לי בעיה עם העברית במקלדת, אז זה לא יצא כל כך ברור. כן, גם לי. זה ככה לכולם בזום. בסדר, זה שזה לא מתיישר זה בסדר, אבל אתם הבנתם למה התכוונתם, ואני רואה שיש לכם תשובה שהיא תשובה מלאה. זה מה שמבחינתי חשוב. לא, גם בזום זה מחליף אוטומטית לאנגלית אחרי כמה זמן, לפחות לי. בסדר, נעבור בנברית לאנגלית, אמורים לדעת איך לעשות את זה. אוקיי, עכשיו בואו ניתן עוד חצי דקה לאחרונים לענות. אוקיי, אז בואו נראה. שוב. הדבר שאנחנו רוצים להתחיל ממנו זה מספר הפרוטונים, כי הוא יש לנו אותו לפי המספר האטום. אז מספר הפרוטונים שווה ל-11. זה אנחנו יודעים אוטומטית. עכשיו, מספר האלקטרונים, שוב, אם אני הולך לפי, אם אני הולך לפי הנוסחה, כן? ואני חוזר רגע לנוסחה במצגת, אז אני אומר שמספר הפרוטונים היה שווה, כמה זה היה? מה עבדנו? היה שווה לאחד. אז אני רושם, מספר הפרוטונים שווה ל-11. ואומרים לי שהמטען של היון הוא 1. אוקיי? אז שוב, יש לי פה 11 פחות מה שווה ל-1. ושוב, אם אני פותר את המשוואה הזאת, אני רואה שבעצם אמורים להיות 10 אלקטרונים. אז אם אני עכשיו חוזר פה אל המצגת, אני מבין שצריכים להיות 10 אלקטרונים, אוקיי? זה בעצם התשובה. עכשיו שוב, אני אנסה גם להבין למה זה, אז אנחנו מדברים פה על מצב שהוא חיובי. מצב שהוא חיובי, אמרנו, זה לא קורה אם מוסיפים פרוטונים, כי אם מוסיפים פרוטונים זה כבר לא אותו חומר, אלא מצב שבו מאבדים אלקטרונים. אז שוב, במצב הניטרלי, היה אמור להיות לו 11. עכשיו זה התנתק. מה שהאלקוד הדיגיטלי לא שורד את העומס. נחזור למצגת. אז שוב, במצב נורמלי היה אמור להיות לי שווה, מצב חיובי זה מצב של חוסר ביונים. אוקיי? זה הדבר המרכזי. שאלות לגבי התרגיל הזה וחישוב מטען, זה טכניקה שהיא חשובה, אתם צריכים לדעת איך לעשות את זה, ואני תכף אראה לכם, גם יש עוד תרגול שאתם יכולים לעשות. אין שאלות? אוקיי. אז שוב, יש פה עוד איזשהו תרגול, אני אשלח לכם אותו בסוף השיעור, ומי שעדיין ירצה לתרגל, אז פשוט שוב טבלה, אני נותן לכם פה את השם, את הסמל גם אם אתם רוצים, אני נותן לכם את המספר של הפרוטונים אלקטרונים, ואתם צריכים להחליט האם האטום הוא אטום ניטרלי או שהוא איון. אוקיי? שוב, אני לא רוצה לעשות את זה עכשיו, אני אעלה לכם את התשובה אחר כך, פשוט כדי שתראו את הדבר הזה. אז עכשיו, אנחנו בעצם צריכים לדבר על נושא אחד החשובים ביותר בכימיה, הייתי אומר, אולי הנושא החשוב ביותר, שזה בעצם הטבלה המחזורית. בתור התחלה אני רוצה רק להראות לכם איזשהו סרטון קצר, שקצת מסביר על הטבלה המחזורית, נראה את הסרטון ואז נדבר עליה. זהו העולם שלנו. כל דבר בעולם מורכב מחומרים בסיסיים, שלהם אנחנו קוראים יסודות. היסודות מסודרים בטבלה אחת גדולה בשם הטבלה המחזורית. הכל התחיל בשנת 1869, כשדמיטרי מנדלייב התחיל לבנות את הטבלה המחזורית. הטבלה נחשבת לאחת היצירות החשובות ביותר בהיסטוריה המדעית. אבל למה?
האם בגלל שהוא הציע רשימה של כל היסודות? אז תזאת לפניו. האם זה בגלל שהוא הרגן את היסודות בצורה מסודרת? תעשו גם את זה לפניו. כשנגלה יבנה את הטבלה, לא כל היסודות התגלו עדיין, ולכן יבנה את הטבלה עם חורים. על פי המקום של החור בטבלה, והיסודות שמסביב לחור, מנדלייב יוכל לחזות מה יהיו התכונות של היסוד החסר. מנדלייב האמין שבעתיד, מדענים יגלו יסודות חדשים וישלימו את הטבלה שלו. ולדוגמה, שצרפתי בשם לקוק דה בדבון גילה יסוד חדש בשם גליום, הוא תלגון דויית לאחד המקומות החסרים בטבלה, והיה בדיוק בעל כל התכונות שמנדלייב אמר שיהיה לו. לא רק שמנדלייב צדק לגבי גליום, הטבלה עזרה לו לחזות יסודות אחרים שלא היו ידועים באותו הזמן, כמו סקנדינביום, רניום וטכניקיום. על יצירת הטבלה המחזורית, מנדלייב זכה לכבוד מיוחד. בשנת 1963, יסוד 101 נקרא באופן רשמי מנדלייביום. אז בפעם הבאה שאתם מביטים בטבלה המחזורית, זהו, שדימיטרי מנדלייב, היוצר של הטבלה המחזורית, מביט בכם בחזרה. אוקיי, אז זה ככה קצת להציג לכם את הטבלה המחזורית. קודם כל, מה שאני מבקש, כבר עכשיו תוציאו בבקשה את הדף שהבאתי לכם עם הטבלה המחזורית, ואנחנו קצת הולכים לדבר עליה ולהבין בעצם את הקשר שלה. אז כמו שהבנתם מהסרטון, בעצם הרעיון המרכזי של הטבלה המחזורית זה הסידור של האטומים, סידור של היסודות. ואם אנחנו אמרנו שמבחינתנו היסוד יש לו את המספר האטומי, אז מה שמנדלייב עשה, הוא פשוט התחיל לסדר אותה בטבלה לפי הסדר. זה היה הרעיון המרכזי. עכשיו, היופי של הטבלה המחזורית, אתם מסתכלים גם על הדפים שלכם, היא לא בנויה בצורה של טבלה רגילה. יש כאילו כל מיני מבנה, יש לה מבנה מיוחד, ואנחנו היום נדבר מה זה בעצם המבנה הזה ומה הוא אומר. אבל קודם כל, מבחינתנו, אנחנו צריכים לדעת שהטבלה המחזורית היא צורת סידור של כל היסודות. אז תרשמו בבקשה, זה בהמשך של השיעור הקודם. כן, נצריך כותרת חדשה, הגדרה של הטבלה המחזורית. אוקיי, עכשיו לטבלה המחזורית יש לה צורת סידור, אנחנו צריכים לדבר עליה, אבל יש לה בעצם שמות מיוחדים לשורות שלה, ולעמודות שלה. השורות עצמם הן נקראות מחזורים. זה בעצם הסיבה שגם, סליחה, היא נקראת הטבלה המחזורית. אז כל שורה היא מחזור. אז זה תרשמו. ההגדרה הזאת היא, השנה היא פחות רלוונטית לנו, אנחנו יותר נדבר עליה דווקא השנה הבאה. אותנו יותר מעניין דווקא ההגדרה השנייה של העמודות. לעמודות אנחנו קוראים משפחות כימיות. כלומר, כל טור בטבלה הוא משפחה כימית, שכבר תרשמו שמה זה אומר משפחה כימית, זה אומר שיש תכונות משותפות. אנחנו נראה שיש חומרים שיש להם תכונות משותפות. אז תרשמו בבקשה גם את ההגדרה של מחזור, וגם את ההגדרה של משפחה כימית למחברת שלכם. רואי, איך בסרטון הוא ידע כאילו להגיד כאילו איך, איזה תכונות יהיו לחומר שיגלו? אז זה מה שאמרתי, זה בעצם העניין של המשפחה הכימית. כלומר, לצורך העניין, נניח לדוגמה, אתה רואה שיש פה את היסוד NA, יסוד 11. נניח, עדיין לא גילינו אותו, אבל אנחנו רואים שהוא נמצא יחד עם היסודות האלה, כן, של ליתיום ואשלגן. ולכן, הדרך שבה הוא בנה את הטבלה, בעצם חוזה של היסוד הזה, צריך שיהיה תכונות דומות. ואנחנו נראה איזה משפחה, גם משפחה מאוד מעניינת, ונראה מה זה אומר התכונות שלה. כלומר, אם יסוד נמצא בטור מסוים, זה אומר שיש תכונות משותפות עם כל שאר הטור. אוקיי? אוקיי. על הכיף. אז ככה נראית הטבלה במלואה, כן? הטבלה שלכם היא הרבה יותר מצומצמת, וגם הטבלה הזאת היא יחסית מצומצמת,
אבל אתם רואים שיש פה בעצם חלוקה להרבה מאוד, להרבה מאוד צבעים. יש לנו פה, אתם רואים גם את הכתום וגם את הצהוב, אתם רואים, זה דוגמה למשפחות. הכתום זה המשפחה של המתכות האלקליות, אנחנו נלמד עליהן. הצהוב ומתכות אלקליות אפרוריות, להם אנחנו פחות ניכנס. אתם רואים שהעמודה הכי ימנית, נקראת העמודה של הגזים האציליים, גם עליהם אנחנו נלמד. אתם רואים שיש פה גם את הקו העבה, כלומר, יש פה הרבה מאוד תכונות, הרבה מאוד חשיבה מאחורי הסידור הזה, אנחנו לאט לאט נתחיל להכיר וללמוד את המבנה הסידור של הטבלה המחזורית, זה קור שלם בכימיה, אבל אנחנו נתחיל לעשות את זה. אז מה שאני עכשיו רוצה, זה קצת לתרגל את העבודה עם הטבלה, כלומר, איך בעצם מוצאים דברים בטבלה. ולכן ביקשתי גם שתוציאו את הטבלה המחזורית, ובעצם יש פה טבלה, שבטבלה הזאת יש לכם פה את השם של היסוד, את הסימול הכימי, שזה האות האנגלית שלו, את המספר האטומי שלו, שזה המספר שמופיע בטבלה, את המספר פרוטונים, שאותו אתם צריכים להסיק לפי המספר האטומי, ואת מספר האלקטרונים, ששוב, כל עוד לא אומרים לכם אחרת, אתם יוצאים נקודת הנחה שהאטום ניטרלי וזה שווה. אז נניח לצורך העניין, נעשה את הדוגמה הראשונה ביחד, מימן, הסימול הכימי שלו הוא H, המספר האטומי שלו הוא 1, אם אתם עכשיו הולכים לטבלה, לפינה השמאלית העליונה, אתם רואים 1 H מימן. זה אומר שיש לו פרוטון אחד, כי זה המספר האטומי. אז מה יהיה מספר האלקטרונים שלו? כמה אלקטרונים יש למימן שהוא ניטרלי? אחד. יש לו גם אחד, אוקיי? שוב, אני אומר, אתם כרגע בשלב הזה, זה שווה אחד לשני. כלומר, מספר פרוטונים שווה למספר אלקטרונים. אוקיי? בואו עכשיו ניקח את השורה השנייה, פחמן. אתם עכשיו צריכים למצוא את פחמן בטבלה המחזורית, אוקיי? אתם לכם רמז ובשורות העליונות. רגע, אתם צריכים למצוא, אוקיי? למצוא את הסימול הכימי שלו, ואת המספר האטומי שלו, ולהסיק מזה את מספר הפרוטונים והאלקטרונים, ואני בכוונה לא רוצה שישמע תשובות, כי אני רוצה שוב את השאלה הזאת בצ'אט. אתם צריכים לרשום לי לפחמן מה הסימול הכימי, מה המספר האטומי, מספר הפרוטונים ומספר האלקטרונים. אפשר לכתוב בצ'אט בבקשה. ושוב, אני רוצה בהודעה אחת, תרשמו את הסימול הכימי ואת שלושת המספרים. אוקיי, יפה. אז אני רואה שכולם הספיקו לענות. אז שוב, אם אנחנו הולכים לטבלה המחזורית, ואני אחזור רגע לפה, אז אתם רואים, הנה פחמן. פחמן, האות שלו היא C, והמספר האטומי שלו הוא 6. אז שוב, אם הסימול הכימי שלו הוא C, והמספר האטומי שלו הוא 6, זה אומר שגם מספר האלקטרונים ומספר הפרוטונים יהיה שווה ל-6. הכל שווה פה כרגע. אוקיי? אז שוב, שורה הבאה, הפעם נותנים לנו את מספר האלקטרונים. שוב, באטום ניטרלי, אתם צריכים להסיק מה המספר האלקטרונים, ולפי זה בעצם למצוא את המספר האטומי ואת השם של היסוד. אז שוב, בהודעה בצ'אט, תכתבו לי את השם יסוד, את הסימול הכימי שלו, ואת המספר האטומי ומספר הפרוטונים שלו. רואי, אתה יכול לחזור על מה שאמרת עכשיו? שוב, אני אמרתי שהשורה השלישית אומרים לנו יסוד עם 29 אלקטרונים.
אתה צריך למצוא את היסוד הזה. להגיד, מה זה היסוד הזה, מה הסמל הכימי, המספר האטומי ומספר הפרוטונים שלו. אוקיי, עדיין חסרות לי תשובות. אלין, יואב. שלחתי. אוקיי, עכשיו זה הגיע. אבל אני, אלין אני עדיין לא רואה. אבל אני שלחתי. סליחה. אוקיי. יפה. אז אם אנחנו מסתכלים על 29, אז שוב, אנחנו בעצם הולכים הפוך. אם יש לו 29 אלקטרונים, זה אומר שיש לו 29 פרוטונים, כי הוא ניטרלי. ואם יש לו 29 פרוטונים, זה אומר שהמספר האטומי שלו הוא 29. הולכים לטבלה המחזורית, למספר 29, ומגלים שזה בעצם באמת נחושת, שהסימול הכימי שלה הוא CU. אוקיי? שימו לב, מאוד מאוד חשוב להקפיד שאתם עושים סימול כימי, האות הגדולה היא C, והאות הקטנה היא תהיה U. בסדר? בואו נעשה אחד אחרון, ובזה אנחנו בעצם נסכם את השיעור. שורה הבאה, 15 פרוטונים. שוב, למצוא לאיזה יסוד יש 15 פרוטונים, ולהשלים את שאר הנקודות. לא, יון צריך להגדיר לך שזה יון. אם לא מגדירים שזה יון, אתה אמרתי, יוצא מנקודת הנחה, שזה אטום ניטרלי. אוקיי, אוקיי, הבנו, עדיין חסרים לי אלמוג, הנה אלמוג, דביר, אוקיי. יפה, אז באמת כל מי שענה צדק, 15 זה מספר אטומי 15, ולכן זה זרחן, זרחן, סימול הכימי שלו הוא פי. אוקיי, אז זה היה ככה קצת תרגול. שוב, זה משהו שמאוד מאוד חשוב להכיר, איך מזהים יסוד לפי הטבלה המחזורית וחומני. אנחנו נמשיך לעבוד על זה גם בשיעור הבא, אבל כרגע אנחנו צריכים לעצור.